בסדר? אז דף אחד, דף שכותרתו אם תרצו לקפל, ויש לכם אגדה של פסח, הביתה. דף שני, הדף הזה הוא צילום של פרק עשירי במשנה פסחים, ערבי פסחים. המשותף לשני הדפים האלה, שאחד הוא האגדה והשני הוא המשנה, אין פה מקורות שלי. בסדר? זה גלוקים של מקורות. ואנחנו נעיין בהם. עכשיו, אני מקציב לנו שעה, אז לא יודע מה קורה אחר כך, גם טוב שאנחנו פה ולא תופסים את בית מדרש. אי אפשר לעשות את זה פשוט בפחות משעה. אנחנו עומדים לעשות כך. לעבור על פרק עשירי בערבי פסחים, ואחר כך לעבור על המגיד של אגדה של פסח. המטרה שלנו היא לראות את מבנה המגיד, סדר המגיד. איזה קטעים אנחנו רואים. המגיד, אם אתם יודעים, עושים סקרים של בקיאות במקורות ישראל, ואגדה של פסח לוקח מקום ראשון. אנשים מכירים את מה נשבנה ואת פסח מצה ומרור יותר ממה שמכירים את קריאת שמע. זה פשוט המקור הכי נאמר בעם ישראל. יש אנשים שאין להם מושג, אבל זה הם מכירים, סיפורים, מדודים, מפגשים, וזכה הדבר. אם כי אני חייב לומר שמתלגים, ויש פה איזה משהו שאני לא יודע אם זה טוב לרייטינג או לא טוב לרייטינג, האוכל הוא בסוף. אז מצד אחד, חברים, רוצים להגיד כדי שיהיה אפשר לאכול. מצד שני, אלה שפחות מקפידים, אז הם מקצרים כדי שיהיה אפשר לאכול. יכול להיות שאם זה היה הפוך, אז לא אומרים את זה בכלל. ובכל אופן, בסדר, יש פה דפים, שני דפים, דף אחד, הגדה של פסח, קפל, דף שני, משנה, לא לקפל. Okay. אנחנו נתחיל מהדף של ההגדה, ונכתוב אותו. אתם יודעים מה, לא נכתוב אותו על הלוח. שזה לעמוד, כבר עמדתי מספיק יום של הרגל שלי. אנחנו נכתוב על הלוח את האגדה אחר כך. אז פרק עשירי בפסחים, רבי עשה פה את מה שאני עשיתי, או אולי אני עשיתי מה שרבי עשה. מסכת פסחים היא מהמסכתות, יש לנו כמה וכמה כאלה בסדר מועד, ולא רק בסדר מועד, שמסודרת בסדר כרונולוגי. זה אומר לפי סדר הזמן. היא מתחילה, כן, באור ה-14 בודקים את החמץ. היא מתחילה בבדיקת חמץ, שזה האירוע הראשון. ואחר כך עוברת לפי סדר הזמנים על אירועי י' ושחיטת הפסח, אכילת הפסח, והפרק האחרון, משניות האחרונות מדברות על פסח שני. אפילו תוספות ואחרים מסבירים פסחים בתור שני פסחים, לא תוספות, תוספות מסבירים שחיים. מסבירים פסחים בתור פסח ראשון ופסח שני. והמסכת מסתיימת בפסח שני. ואז פתאום היא קופצת לליל הסדר. זה גם לא בסגנון של המסכת. ומסבירים אלו שעוסקים בעריכה, יש עוד דפים. פשוט אני מבינה שקצת, אז השארתי אותם עצמי. מה חסר? כל אופן משנה יש כאלה. מהמשנה, הוא מלא משנה. וגם מהאגדה יש פה עוד, אם תרצו. לא, האגדה לקחתם, יש פה עוד, אני רואה, זה מבלבל. יש פה עוד הרבה משנה. אז הסדר מסתיים בפרק. בפרק עשירי מתחיל ערבי פסחים, ומסבירים העוסקים בעריכת המשנה, שערבי פסחים זה נספח למסכת. בעצם עשה פה עורך המשנה, כל הלא קונה מסכת פסחים, מקבל שי חינם בחג, אגדה של פסח. זה סדר ליל הסדר, זאת אומרת אגדה של פסח, שכתוב בסוף המשנה. זה לא ממש אגדה, זה לפני שהתעצבה אגדה, וזה מה שבאנו לראות. יש למשנה הזאת איזשהו שלד שמתחיל ממשנה ב', משנה א', איסור האכילה, ואפילו אני, וארבעה כוסות, משנה מאוד חשובה, לא מענייננו, מענייננו רק העניין המגיד, אבל השלד מתחיל במשנה ב' יש בו מזגו לו כוס ראשון, מזגו לו כוס שני, ואז שלישי ורביעי. מישהו בשיעורי היום, נדמה לי, הרב ידע דיבר על זה עכשיו, או מישהו, נדמה לי שראיתי בלוז שמדבר על זה, על ארבע כוסות. יש בגמרא מחלוקת קצרה, האם תקנו ארבע ברכות כנגד ארבע כוסות, או שתקנו ארבע כוסות כנגד ארבע ברכות. בפשטות, ארבע כוסות זה לא תקנת חכמים לארבע כוסות, זה מחלוקת, בסדר? אחד הצדדים, בוא נגיד שאני מזדהה איתו יותר, ומחלוקת קל לי איתו, אני מקבל צדדים, זה שכל ליל שבת וחג,
כמה כוסות יין יש לנו? לנו יש אחד של הקידוש, אבל לחזננו היו שתיים. איזה? ברכת המזון נאמרה תמיד על הכוס. אחר כך באיזשהו שלב זה ירד, לא נדבר עכשיו למה. אבל כוס, קידוש וברכת המזון שלפני הסעודה קראו לזה והכוס שאחרי הסעודה, תמיד היו. כוס ראשונה שאנחנו קוראים לה היא כוס קידוש. כוס שלישית היא כוס ברכת המזון. וזה ברכות שניתקנו על הכוס. לוקחים כוס, עוד של בורא פרי הגפן, שגיבשנו אותו ורצה לנו בשבת קודשו, בעבר עוצר, זה ברכה שניתקנה על הכוס. גם ברכת המזון, יש שם פה בורא פרי גפן, זה אחרי הברכה, ויש שלוש ברכות ולא אחת או ארבע, אבל ברכת המזון זה ברכות שניתקנו על הכוס. בליל הסדר יש עוד שתי ברכות כאלה. הקידוש שלנו זה ראשונה, וברכת המזון כוס שלישית. איזה עוד שתי ברכות? מהי הכוס השנייה? אגדה. אגדה, יפה מאוד, ברכה. בואו ראות השם יכולים גל ישראל, נדבר על זה ברכה ארוכה, ברוך ראות השם שגלנו את אבותינו, אבל אחד מסתיים, ראות השם גל ישראל, בואו ראות השם יכולים לבואו את פרגפת. זו הברכה השנייה, הברכה הרביעית, הלל, יש אצלנו מחלוקת בין הנוסחים, האם הברכה לפני הלל לא מברכים, הברכה שאחרי הלל, האם מלך מעולל, האם הברכה כמו שיצאנו בסוף הלל, או שברכה כמו שיצאנו בסוף השתבח, האם זה מלך מעולל בתשבחות, או שזה אל, מלך גדול, מעולל בתשבחות, כל אחד לפי נוסחו. בכל אופן, אחרי הברכה הזאת, ברוך אתה השם הקדוש ברוך הוא בורא פרי הגפן. יש פה ארבע ברכות שניתקנו על הכוס. וכך בנוי, כך בנוי הפרק עשירי בפסחים. ענייננו הוא המגיד עכשיו. יש הרבה מה להגיד על הלסה, אנחנו לא נגיד את זה עכשיו. אנחנו נגיד את המגיד שזה כוס שני. אז משנה ד' מזגו לו כוס שני, וכאן הבן שואל אבי. זה לא הנושא שלנו, אבל מוזר קצת, לא? אם יש לו מה לשאול, שהוא ישאל, אם אין לו מה לשאול, שלא ישאל, מה זה כאן הבן שואל אבי? מספרים שבמחזור ביידיש, לנשים שלא ידעו, לא הבנו את התפילה, ואז במקומות המרגשים היה כתוב, כאן צריך לבכות. אז נראה קצת אותו דבר. כאן הבן שואל אבי, אבל אם לא קשה לו עכשיו שום דבר. מה זה? המחזור כזה באמת? וואי, שלח לי איזה תמונה בוואטסאפ, בסדר, אם תזכור שתגיע, שאני יודע שאני לא מספר על ריק. זה גם דיחה שעצה המשפחה שלנו. בצפון קורה נראה לי כשהמנהיגים הטילו לקבל. אז כאן צריך לבכות, כן. אז מה זה באמת כאן הבן שואל אבי? זה יותר מזה. תגרום לו לשאול. השאלה היא כמובן, שאלה, זה שאלה לנו, אבל למה שבן ישאל אביו? לא, אני לא שואל למה דווקא פה, אלא דווקא באיזו שלב. ואם אין דעת בבן, אז מיו מלמדו, מה נשתנה? זאת אומרת, אם הבן אין לו דעת, זה מזכיר לנו משימות הבן שאינו ידע לשאול, לא יודע אם זה קשור, אז צריך את כל ה... למה צריך לגרום לו לשאול? שהיא בעניינים ש... לא. מה המצווה בכוס השנייה? לספר ביציאת מצרים. עכשיו, סיפור יציאת מצרים הוא כתוב בתורה בלשון שאלת הבן. כתוב בתורה כמה פעמים? כמה פעמים? ארבע, נכון. אתם יודעים מדרש ארבעת הבנים, אבל בשמות י"ב י"ג בסיפור יציאת מצרים שלושה מהבנים מופיעים ביציאת מצרים, ויש שם כל מיני מצוות שקשורות ליציאת מצרים, ואז הבן שואל, ואז אנחנו אומרים לו משהו שקשור, יש שם בכור, יש שם זבח פסח, יש שם מצוות שונות ואנחנו עונים לו בעבור זה עשה השני בצאתי מצרים, וכל מיני לשונות שונים, שאנחנו עושים את המצווה הזאת כי הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים. ומהפסוקים האלה, או לפחות מאחד הפסוקים האלה, אנחנו לומדים את המצווה, אבל מצווה כתובה בלשון שהבן שואל ואתה עונה לו. עכשיו, אנחנו רוצים לספר ביציאת מצרים, אנחנו רוצים לקיים את המצווה שכתובה בתורה, ועל כן צריך שהבן ישאל ואנחנו נענה לו. מה אתה אומר על התשובה הזאת? מצד אחד מצוינת, ממש מעולה, בגלל שאנחנו מקיימים מה שכתוב בתורה. אבל למה יש לו כאלה ששאלתי מה אתה אומר לעשות התשובה עשו לי ככה בראש? זו תשובה מצוינת, אבל היא לא נענה שום דבר, היא מעבירה את השאלה לתורה. ואני חייב לומר לכם שבדרך כלל זה בסדר גמור, אבל צריכים לשים עם זה. יש שאלה שאלים גם רש"י וגם תוספות בתחילת בבא קמא, שארבע אבות נזקין, השור, הבור, המבה והאוויר. הסדר איום ונורא. המבה זה הצאן, זה מאוד דומה לשור. ואחר כך כתוב, דרכו ללך ולהזיק, זאת אומרת זה השור, ואחר כך המבה, ואחר כך האש שהולכת ומזיקה, והבור הוא צריך להיות אחרון. הסדר הזה לא טוב. אז כבר רש"י אומר, ותוספות מרחיב, מה הסיבה שזה הסדר? שזה מה שכתוב בתורה. זה מה שאומרים הראשונים, וזהו, והם ממשיכים הלאה. ומה הם לא שואלים? האם הסדר הזה הוא לא טוב?
אז למה התורה מסודרת בסדר לא טוב? לא עניתם שום דבר. אבל מבחינת רש"י ורבנו תם שם שנותן הסבר יפה, זה תירוץ מצוין, הם לא בשיעור פרשת שבוע, הם בשיעור משנה של גמרא. הגמרא מסודרת בסדר התורה, תנא אקרא קאי, זה פותר את כל הבעיות. אבל מי שמחפש סברה, זה לא לגמרי מספיק לו. אבל מבחינתנו זה צריך להספיק, אבל רק בגלל שאתם לא באתם סתם לסדר, ליל הסדר, וגם אתם רוצים איזה וורט להגדה של פסח, אז אני אגיד משהו ממש על דרך הוורט. היינו עבדי פרעה, ויצאנו ממצרים להיות עבדי השם. מה ההבדל? שעבדי פרעה הם עבדי עבדים, ועבד השם הוא לבדו חופשי. עבד עושה מה שאומרים לו, הוא לא שואל שאלות. עבד השם לא עשה כלום אם הוא עשה מה שאמרו לו ולא שאל שאלות. לפני, כשהייתם במצרים, פרעה אמר לכם ועשיתם. כשיצאתם ממצרים, אתם יצאתם לחירות. עכשיו אתם עושים דברים שאתם מבינים. אתם תעשו ורבנים ישאלו ותסבירו להם. זה המהות של חג החירות. שאתה יודע את התשובה כי אבא שלך אמר לך, והבן שואל ואתה מסביר לו. הוא לא סתם עושה את העבדה הזאת בלי להבין. והוא שואל את השאלה, אתה לא עונה לו, כי ככה השם אמר. אתה אומר לו את הסיבה, הוא שואל, אבא, למה עושים זבח פסח? אתה אומר לו, כי הקדוש ברוך הוא הוציא אותם ממצרים. הוא שואל, למה, אבא, למה פודים את הבכור? אתה אומר לו, כי הקדוש ברוך הוא הרג את בכורי מצרים ואת בכורי בתינו מציל. אתה לא עונה לו, כי הקדוש ברוך הוא ציווה, כי אז לא עשית כלום. אז מה המשמעות של החירות? אתה עונה לו מה לעשות. כל זה דרך אגב. אז אנחנו עכשיו לא בדרך עדיין דעת הנביא מלמדו, אפשר לפסק את זה בהרבה פיסוקים. לפניכם, ממהדורת משנה ברורה, פיסוק יפה מאוד. ממהדורת דעת הנביא מלמדו, נקודותיים, מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות, סימן שאלה. בהחלט אפשר לפסק ככה, פיסוק טוב. הציעו למשפט הזה עוד הרבה הצעות טובות. למשל, ואם אין דעת בבן, פסיק, אביו מלמדו, מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות. זאת אומרת, לאו דווקא את הנוסח הזה, אלא אביו צריך ללמדו עד כמה הלילה הזה שונה מכל הלילות. כך או כך או כך, יש פה מה נשתנה, ואתם רואים שבכל הלילות X הלילה הזה Y, שבכל הלילות X הלילה הזה Y, וכך ארבע קושיות, וזה מראה שזה פיוט. וזה פיוט שנכנס למשנה, אני רוצה להציע, ולא הפוך. זה לא שהמשנה מתחילה לפיית לנו. מאיפה מסתובב פיוט שהתנה מכיר ומכניס למשנה? מליל הסדר. זה מעגלי לגמרי, זאת אומרת, אנחנו בונים את ליל הסדר לפי המשנה, אבל המשנה בתנה את ליל הסדר, כי היום בישראל ישבו ללא סדר, הסתובבו פיוטים שאינם כתובים, טקסטים כאלו אחרים, שירים, יהודים ישבו בליל הסדר עוד לפני המשנה, אנחנו מדברים על זמן שהפסח קיים, אז זה קצר, כי עיקר המצווה היא לאכול פסח, אבל המשנה נראית לגמרי פיוטית, כן. למה להניח שאתה משנה? כי יש לנו אלפי משניות והם לא עושות את זה. אבל המשנה מתארת סדר של משהו שאתה... נכון, הפרק הזה הוא חריג לגמרי. אבל אני אומר שלו שתי אפשרויות, או להגיד שהתנה הפך לרגע להיות פייטן, או להגיד שהוא ציטט, לא רוצה להגיד את הגננת, אבל הכיר נוסק. אני הרבה יותר ליבי הולך לצד השני, אבל גם הצד הראשון זה מחודש מאוד מאוד. וזה יחזור עוד פעם, לפחות עוד פעם אחת הפרק. טוב, שיעור נפרד יש לנו מהשתנה, לא ניכנס לזה עכשיו בכלל. מה הנוסח? אבל יש פה שאלות בדפוסים שלפנינו, ארבע שאלות, בכתבי היד שלוש שאלות. הנוסחים שלנו שונו לפי הגמרא. הגמרא שואלת שאלות על השאלות, והיא לא מבינה את הנוסח, והיא משנה. שבכל זאת אין לנו מקבילים אפילו פעם אחת, היה נוסח אחר לפני הגמרא, והיא שינתה אותו לנוסח הזה, אז לנו יש לנוסח שלנו, לא נתעכב על זה. ולפי דעתו של בן אביו מלמדו, את מה? לא, נשאל את השאלות, זה השאלות שמלמד אותו. יפה, הוא עונה לו, הוא עונה לו, הבן שאל, יפה, הבן שאל, וסתם גם זה נושא פשוט נפרד. אין לנו בשס, אולי פעם אחת, וגם זה לדעתי לא, אין לנו בשס, אבל יש לנו המון באחרונים שאלות שהם נועדו, למה אוכלים כרפס? תסתכלו במשנה ברורה, למה אוכלים כרפס? כדי שהבן ישאל, יופי, מה עונים לו? נתקענו, אבל אם שואלים את זה, כוכלים את זה כדי שישאל, אין לזה תשובה. שאלה מצוינת, אתה יודע מה התשובה? כדי שתשאל. אין לנו בסוגיות כזה דבר. היכר לתינוקות זה תמיד דבר אמיתי, ושהבן שואל, עונים, למשל, עקירת השולחן.
שזה הדוגמה שהם מביאים האחרונים, שזה יקר לתינוקות. הכוונה היא שעוקרים את השולחן לפני שאוכלים. והילד שואל, אבא, אבל עוד לא אכלנו, למה עוקרים את השולחן? ואומרים לו, בגלל שהיום אנחנו לפני הקירת שולחן. מספרים ביציאת מצרים. וזו הדוגמה הכי קיצונית. כל הטיבולים וכל הדברים האלה, זה דברים שהם שונים מהסדר הרגיל, ויש להם סיבה טובה. ושהבן שואל, אתה אומר לו את הסיבה הטובה. זה כדי שהתינוקות ישלב, אבל פה זה משהו אחר. פה זה הוראה למספר. אתה עכשיו צריך לספר לבנך ביציאת מצרים. הוראה ראשונה, לפי דעתו אבים שלו, לפי דעתו שבן אביב מן אבו. הלאה, מתחיל בגנות ומסיים בשבח. מה זה? לא, אני לא שואל מה הנוסח. אני שואל על מה ולמה להתחיל בגנות ולסיים בשבח. מצוין, אני אתן את כל התשובות המצוינות. כי ככה מספרים סיפור. זאת ההוראה השנייה למספר. אינסטינקט תספר ביציאת מצרים. איך אתם מתחילים? יצאנו מצרים. לא. איך תתחיל? אתה לא יודע כמה לנו קשה. ועבדנו. להתחיל בגנות ולסיים בשבח. זו ההוראה השנייה למספר. אנחנו, אם נספיק, נראה באגדה תירוצים שונים שהציעו לשאלה הזאת המוראים, ודורש מהרמי עובד אבי עד שגומר, יגמור כל הפרשה כולה. טוב, מה זה? זו הוראה שלישית למספר. וזה כבר הוראה שונה לגמרי. פה יש בנוסף לסיפור גם טקסט, אבל זה לא טקסט שקוראים, אלא טקסט שדורשים. דורשים בלשון חז"ל, לומדים. בן סורר ומורה, בן סורר ומורה לא היה ולא עתיד להיות. ולמה נכתב? מה זה דרוש? ללמד. לדרוש זה ללמוד. בית מדרש זה המקום שבו לומדים. המילה משנה, מדרש וגמרא הן מילים נדפות. כמעט. יש הרבה מאוד מילים בעברית ללמוד, ואחד מהם זה לדרוש. אולי אפשר לדרוש הבדלים בין כל מילה כזאת. אז זה דורש, זה לומד. מהרמי עובד אבי עד שגומר כל הפרשה כולה. מה זה הרמי עובד אבי? זה מקרא ביקורים. אז למה מקרא ביקורים? נכון, כי זה פסוקים מצוינים שמתארים שעבוד מצרים. אבל למה לא לקרוא את שעבוד מצרים עצמו בספר שמות? נורא ארוך, נכון, מה תתחיל מתחילת ספר תשומות עד יציאת מצרים בפרק י"ב, צריך עד חצות לפי שיטות תנאים מסוימות, אנחנו את הפסח וגם לא רוצים שהילדים ירדמו, אז יש פה תמצות של פסוקים עד שיגמור כל הפרשה כולו, לזה לא ניכנס, אנחנו לא עושים את זה, ואנחנו לא קוראים עד שגובר כל הפרשה כולה, וכנראה זה הדגש של המשנה, אנחנו קוראים פסוק אחד לפני סוף הפרשה, איזה פסוק אנחנו לא אומרים? והביאנו אל הארץ הזאת. למה אנחנו לא אומרים את זה? יהודים היו בגלות והורידו את זה, וכנראה המשנה מכוונת כבר נגד יהודים שלא אמרו את זה, אולי בגלל שהם פשוט לא חשבו שזה חלק מליל הסדר, לא צריך להיות ברבה עקרונות, אבל גם יכול להיות שזה היה יהודי בבל, לא בטוח, בכל אופן אומר את המשנה מפורש עד שיגמור כל הפשוט כולה, כעבור האגדה שלנו לא כזאת, אם כי יש אגדות שהוסיפו את זה. רבן גמליאל אומר, כל שלא אמר דברים אלו בפסח לא יצא ידי חובתו. שאלה קשה מאוד, אני רוצה לשאול אתכם, לא יצא ידי חובת מה? יפה מאוד, יש פה שתי אפשרויות, האם לא יצא ידי חובת הפסח המצה ומרור, או שלא יצא ידי חובת ההגדה, הסיפור ביציאת מצרים, זאת שאלה קשה, קשה מאוד לענות אותה, אני רוצה להציע לכם תשובה משלי, שזאת שאלה שאני לא מצליח לענות עליה בדברי רבן גמליאל האמיתיים, יש פה שתי אפשרויות ואפשר לדון בהן, אבל אני כן מצליח לענות עליהן בהקשר של המשנה, המשנה הביאה דבריו כהוראה למספר, זאת אומרת המשנה הבינה, או רצתה שאנחנו נבין, שהוא מדבר על לצאת ידי חובת סיפור יציאת מצרים. אז ההוראה הראשונה למספר, לפי דעתו של בן אביב מן עמדו, השנייה מתחיל בגנות ומסיים בשבח, השלישי דורש מהרבי עובד אבי עד שגומר כל הפרשה, והרביעית מביאים בשם רבן גמליאל, ומתכוונים, תאמר פסח מצה ומרור. פסח מצה ומרור, גם פה אני מקצר, אלו שלוש מצוות האכילה שיש מדאורייתא, שיש לנו באותו ערב. אמרנו מדאורייתא כולי ארבע כוסות, מדרבנן, אמרנו תלוי הברכות והכוסות. ורבן גמליאל אומר, וזה פעם שנייה שאני חוזר על הרעיון הזה בשיעור, אם רבן גמליאל הבריסקאי טוב, אז מה הוא אומר? פסח שאנחנו אוכלים על השומה? לא, למה אוכלים פסח? תהיו בריסקאים, למה אוכלים פסח? כי כתוב בתורה, למה אוכלים מצה?
זה כתוב בתורה, אבל לא אוכלים ארור. כתוב בתורה. אז אתה אומר שהוא לא היה כזה? הוא מסביר, ואגב, אמרתי את זה באיזשהו סימפוזיון שהיה לפניי, לידי, גם רב אחד מדידיי, שלמד איתי בגוש, וקצת הפריע במשפט הזה, הוא אפילו תרץ לי. הוא אמר, תמיד זה מספיק, רק בליל הסדר זה לא מספיק. למה? כי יש מצווה לספר ביציאת מצרים. אז אני רק אומר בשמם, כן, לא יצאו פה לגמרי נגד פשט המשנה, אבל בכל אופן רבן גמליאל אומר, אל תאכל את הפסח, תאכל את הדבר, אל תסתפק בלאכול את זה, כדי לצאת ידי חובה, אתה צריך להסביר. ואז יש לנו פה הוראה נוספת למספר. כן, אתם זוכרים, אני מספר, אני לא מקריא, אני מספר במילים שלי. אז דבר ראשון להתחיל לפי דעתו של בן, דבר שני להתחיל בגנות. דבר שלישי, יש נוסח, פסוקים שצריך ללמוד. ודבר רביעי, תסביר את שלושת המצוות האכילה לילד. הסביר לו למה אוכלים פסח, ולמה אוכלים מצה, ולמה אוכלים מרור, ויש פה הסבר מעניין שהוא גם מסביר את המילים. אבל זה לא ענייננו עכשיו, וגם הנוסח במשנה והנוסח בהגדה שלנו, בגרסאות שונות לדברי רבי גמליאל. הלאה, בכל דור ודור, חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים, שנאמר, ויש פסוק. אני רוצה להציע לפניכם, שהדבר הזה הוא מדרש נאה, שהמשנה לא הביאה אותו בדור מדרש נאה. אלא, מי שכבר הבין את העיקרון שלי, בתור הוראה נוספת למספר. אל תגיד, אתה יודע ילד, אתה רוצה להתחיל, אבותינו יצאו ממצרים, אבל לא, אתה מתחיל לגנות. אבותינו עבדו קשה מאוד במצרים, לא. מה הטעות? אנחנו עבדנו קשה במצרים, והיה לנו קשה מאוד, והקדוש ברוך הוא עשה לנו ניסים. למה? טוב, אני שמסביר את זה, אבל חושב, ככה, כן, ליצור את החוויה של הסיפור, זו הוראה למספר. הלאה, אני משאיר במשנה. לפיכך, אנחנו חייבים, זה מתחיל כמו, כן, צרת העצמאות. לפיכך, אנחנו חייבים להודות, להלל, לשבח, לפאר. לא אומר, לא אדם, לא אדם, לקולס, למי שעשה יותר, נהיה לקולס את הניסים האלה. הוא רוצה לנו תחרות, מי הגול לשמחה, הוא עשה ליום טוב, ויודע, ויודע, ונאמר לפניו, הללויה. טוב, זה כבר באמת קשה. מה הקטע הזה בא? מה זה? דבר ראשון, יש פה טקסט. כן, יש שני דפים, יש פה הרבה. ככה, אנחנו מסיימים עם זה. מה הקטע הבא? עד אחד הוא אומר במשנה ו' את מה? את ההלל, את ההלל. אחרי הסיפורות של מצרים אומרים הלל, והמשנה יודעת שאומרים הלל. אבל גם מה שיספר ביציאת מצרים, אני אומר את ההלל. אבל זה משעמם, וגם זה לא ספרותי, אני צריך קטע מעבר. סיפרתי לסיים ביציאת מצרים, עכשיו אני רוצה להלל את הקדוש ברוך הוא. מה קטע מעבר? לפיכך. ושימו לב שהקטע הזה הוא לא הלכה, אלא פיוט. לא, הוא פיוט. לפיכך, אנחנו חייבים להודות, להלל, לשבח, לפאר, לרומם, להדר, לברך, להלל וקרס. אם זה היה הלכה, היו אומרים כולו להלל, או להודות. ואני, לשיטתי, מאיפה לתנה עורך המשנה הזה, עורך הפרק הזה, מאיפה לא פיוט? מליל הסדר. הוא אצלו בבית, ככה אומרים, גמרו לספר בידיעת מצרים, רוצים להגיד את האלף. אנחנו לקחנו את זה מהמשנה. המשנה לקחה את זה מליל הסדר, זה לא שהתנה פה יושב כפייטן, אני מציע. אלא הוא הכניס פה, כבר פעם שנייה לפחות, הכניס פה טקסט. כן, אני חושב שהיה יותר. אז למדתי את הוא אומר, לפיכך, מתי מתחיל הפיוט? מהלפיכך. במילה לפיכך. קודם אתה מספר ביציאת מצרים, גמרת לספר ביציאת מצרים במילים שלך. אז הפיוט בהקשר של... ועוד ציינו ברכוש גדול. לפיכך, אנחנו חייבים להודות. אז כאילו בסדר שלהם הם אומרים כאילו... סתם... אני לא יודע מה היה הסדר שלהם. אני מנסה לשחזר את הסדר שלהם ככל יכולתי. ואין לפניי הרבה מקורות, יש לפניי עוד מקורות חוץ מהמשנה הזאת, אבל אני לוקח מהמשנה הזאת, יש לי עוד מקורות המפוזרים במדרשי הלכה, אני חייב לומר. אבל אני לא יודע אם מדרשי הלכה הם טקסטים שגורים, או שזה תנה לדורש. אבל פה זה נראה לי גם כמו טקסטים שגורים, המעט טקסטים שיש פה. ונסתיים במילים ונאמר לפניו הללויה, למה זה מסתדר במילים ונאמר לפניו הללויה? מה זה הללויה? הללויה זה הלל, מזמורי הלל, ורובם זה גם יכול להיות, ונהלל, וגם יכול להיות. רק רוצה להגיד שנוסח ספרד שאומרים ונאמר לפניו שירה חדשה, הללויה, ויש גם שיר כזה, קצת מקלקלים. מה עוד שאנחנו לא אומרים שירה חדשה,
קוראים שירה עתיקת יומין. אבל חוץ מזה, זה גם יותר טוב בנוסח בלי, אני חייב לומר. נאמר לפניו, הללויה. כן. אם אנחנו רואים שגם מה נשתנה וגם זה, זה פיוט שפשוט הכניסו למשנה. משנה זה איזשהו סוג של הלכה. חייבים לשיר את שירת? המילה לשיר לא כל כך טובה, אבל לפי המשנה, האם חייבים ללמד את הבן שזה השתנה? לדעת הגמרא לא. לדעת הגמרא הבן צריך לשאול משהו. שאלה מצוינת, ואני רוצה לומר שזה באמת שאלה טובה. לדעת, אני לא יודע אם מכירים את האגדה שהרב הזה הבאי, הוא היה דוד שלו, יש יתום, הוא ישב לפניו, הוא אמר לו, למה עקרת את השולחן, הרמית? הוא אמר לו, פטרתנו לומר מה נשתנה. המשנה מציעה פה נוסח, גם בהתחלה וגם בסוף. האם חייבים להגיד את הנוסח הזה? אני אגיד בעדינות, במשנה אני לא חושב שכתוב שחייבים להגיד. אבל המשנה הכניסה, כאילו, למה לא להגיד? אם זה נוסח עתיק יומין, כנראה, לא נספיק לדבר על זה, כנראה בזמן הבית אפשר לדבר עם זה, כשאכלו את הפסח, לא אכלו את הפסח. אני חושב פה שרבן גמליאל, זה לא רבן גמליאל הרגיל, שרבן גמליאל דיאבנה, אלא סבא שלו, רבן גמליאל הזקן, שההבדל ביניהם זה החורבן. שישב ואכל את הפסח, והסביר שלושה דברים על הפסח. טוב, עד אחד הוא אומר את ההלל, יש פה מחלוקת מאוד יפה, באמת הלל בית שמאי, אולי נגיד על איזה מילה בחצי השני של השיעור. ואיפה המקור של חיוב הלל? השאלת השאלות, יש לנו, נכון, יש לנו במסכת פסחים את סדר אמירת העלל בזמן קורבן הפסח, בזמן הקרבת הפסח. פה אנחנו מוצאים חיוב הלל בזמן אכילת הפסח, ואנחנו רואים אותו מקוצר. המשנה לא מפרטת, היא יודעת עד אחד הוא אומר, והיא לא מגלה לנו שעוד מעט יהיה מתי גומרים את העלל, מה שנקרא, שזה גומרים במובן של אומרים, מתחילים לומר את ההלל בשלב הזה, המשנה יודעת, בוא נגיד ככה, המשנה יודעת, היא רק מביאה לנו מחלוקת בית הלל ובית שמאי. בית הלל ובית שמאי, בדרך כלל, אנחנו מדברים על זמן הבית, שאוכלים את הפסח, אוכלים את הפסח על כוס שני, אומרים דוגמית של הלל. את זה המשנה מכירה, כמו שאתה אומר, היא לא אומרת מניין ולמה. מאוד מעניין המחלוקת הזאת, אולי נגיד משהו בחצי השני של הפסיקון, של השיר, וחותם בגאולה. רבי טרפון אומר, אשר גאלנו וגאל אבותינו אבותינו במצרים, ולא היה חותם. אז מה זה חותם בגאולה אם רבי טרפון לא היה חותם? זה מחלוקת, אבל זה מחלוקת בלשון מאוד מוזרה. אפשר להגיד, וחותם בגאולה, רבי טרפון לא היה חותם, אבל מפה זה נוסח שאומר רבי טרפון, וחוץ מזה הוא לא היה חותם, רבי עקיבא אומר, ויש פה נוסח יותר ארוך, כן, השם אלוקים, נשמע כאילו מתווכח עם מישהו. ונוכל שמינה זוכים מן הפסחים. ברור אתה השם, גל ישראל. אז רבי עקיבא כן היה חותם, אנחנו רואים פה מיד תקנה כמה. זה משנה מאוד קשה בנוסח שלה. ואני רוצה להציע לפניכם פירוש מרחיק לכת כזה. חותם בגאולה, זה הנוסח המקורי. אבל היה בנוסח הזה בעיה מסוימת אחרי החורבן, שהייתה ברכת הגאולה. והיהודים לא רצו להגיד אותה אחרי החורבן, כי ברכת הקדוש ברוך הוא על הגאולה שאיננה. ולכן רבי טרפון שינה שני שינויים. הראשון, הוא אמר אשר גאלנו וגאל אבותינו במצרים, כנראה היה נוסח שדיבר יותר עלינו ופחות על אבותינו. ונוסח שדיבר על זה שאנחנו נמצאים במצב של גאולה. אז רבי טרפון תיקן אותו, להגיד, אמנם נגאלנו במצרים, אבל עכשיו אנחנו לא במצב של גאולה. ואת החתימה, רבי טרפון לא היה חותם, כדי לא לומר שאנחנו בגאולה, ואז יוצא שכוס שנייה, רבי טרפון לא אמר אותה על ברכה, כי הוא לא היה חותם, זה מרחיק לכת. אבל הנה רבי עקיבא מחזיר... זה נקודה מרתקת, העניין של הכוס החמישית, לצערנו לא נספיק. יש להם איזה שיעור. רבי עקיבא אומר, הנה יחזיר לנו את הגאולה, אבל הוא משנה את הנוסח לגמרי. אנחנו לא יודעים מה הנוסח המקורי, אבל תנחשו. מה אומר רבי עקיבא? כן, השם אלוקינו ומקיים אותנו, יגיענו למאדים ולרגילים אחרים, הבאים לקיים אותנו שלום, שמחים בבניין ירחה וסרים ובבתותיך, ונאכל שם מן הזבחים ומן הפסחים. מה רבי עקיבא עשה לברכת הגאולה? עשה אותה לעתיד. הפך אותה לתפילה על הגאולה, במקום לתאר את... זאת אומרת, במקור ברכה שמתארת את הגאולה. ואחר כך חורבן גדול, שבר, ורבי טרפון לא היה חותם. רבי עקיבא כן היה חותם.
למרות שהוא כבר נמצא בגלות, לא בגלות, בחורבן. והוא משנה את הנוסח לבקשה על הגאולה. אנחנו עכשיו לא גאולים. ואני לא יכול לברך את הנוסח המקורי שהיה להודות לקדוש ברוך הוא על הפסחים ועל הזבחים שאנחנו אוכלים. אלא הוא שינה את זה. והפסחים והזבחים הוא אומר, נאכל שם בעתיד מן הפסחים והזבחים. כנראה הברכה המקורית דיברה בלשון עבר על זה שאכלנו מן הפסחים והזבחים, או שהודתה לקדוש ברוך הוא על זה שהיום שחטנו את הפסחים, זה חגיגה, ואת הזבחים. את הפסחים ואת הזבחים שזה החגיגה. רבי עקיבא תיקן ברכה עתידית והשיב את ברוך אתה השם גאל ישראל בתור מצב מתמיד. גאל את אבותינו מצרים ויגאל אותנו לעתיד, ולכן השיב את הגאולה. זהו. ברוך אתה השם גאל ישראל, זה אומר ברוך אתה השם חיים בורא פרי הגפן. גמרנו כוס שנייה. עכשיו יהיה כוס שלישית על ברכת המזון, וזה כבר לא מענייננו. אנחנו רצים במהירות לדף השני. מקווה שהשארתי עותק אצלי. השארתי. כן. טוב, אנחנו במדים. לא נדבר בכלל על קדש, שוחץ, כפס, יחץ. מגיד. המגיד מתחיל בשלושה משפטים בארמית, שהם הקדמה מגיד, הם ודאי לא במשנה, כי הם בארמית, זאת אומרת שהם נאמרו בבבל, והם נאמרו בגלות, והם לא מענייננו, הם הוספו למשנה אחר כך. גם במשפט השלישי פה, זה המשפטים המדהימים ביותר בכל הטקסטים העניינים שיש לפנינו, כי אנחנו אומרים, השתה אחת לשנה הבאה והרעד ישראל. פשוט לא יאמן איך יהודים מסוגלים לשבת בארץ ישראל ולהגיד את המשפט הזה. התשובה היא שהם אומרים ולא מתכוונים. וזה רמז גדול בכלל להרבה מאוד טקסטים שלנו. הלאה. מה זה? זה מה שעשו בדיוק עם ירושלים. בשנה הבאה בירושלים, אז שהטקסט הזה נהיה מגוחה קצת, אז הוסיפו את המילה הבנויה. אבל פה לא הוספנו, אומרים לשנה הבאה בארץ ישראל. בסדר? זה הסרטים ששנה הבאה, נזכה להיות פה. יותר קשה זה מה אתה עושה, אשר אתה אהבתי. אני לא יודע אם זה יותר קשה לי לדרוש, לא יודע, כבר דרשו רבותינו האחרונים, כולנו עבדים. תמיד אפשר, כן, כל מיני, אפשר, כן, ברי ואחרים. זה יותר קל לדרוש, אבל השנה הבאה ארץ ישראל נורא קשה, אולי שעדיין, אתם יודעים, כל הפיגועים וזה, מי יודע מה השנה הבאה? אבל אני לא מסתדר מילה אחה, אחה זה כאילו, אחה זה בניגוד, לא חשוב איך שנדרוש. המילה אחה עומד פה בניגוד לארץ ישראל, שערי דרוש לא ננעלו, אבל פה הם מאותגרים במיוחד. זה אחר לאבותינו, שאמרו את המשפט הזה. טוב, או. אז בואו נכתוב אחד הלך מעניין. זה באמת לא מעניינים, גם המספור לא חשוב. אחר כך תראו במספרים, מי שרוצה להגיע למספרים בעלי משמעות יכול להוריד את זה. שתיים? מה נשתנה? מה זה מה נשתנה? משניות. איך המלאים במשנה? מה זגור לו כוס שני? וכאן, הבן שואל אביו. ואם אין דעת במן, אביו לא ידעו מה שתנה. אגב, לפי המשנה, מה הבן שואל אביו? מה שירצה, ומי אומר, מתי יש מה נשתנה? שהבן אין בו דעת, אז אביו מלמדו. אנחנו בכל מקום אומרים מה נשתנה. למה? כי אנחנו רוצים טקסט כתוב, אנחנו לא רוצים שילד יגיד לנו משהו, אנחנו בפורמניקה של ההלכה. ויש לו משנה, יש לו משנה נוסח. אז הנוסח הזה עבר כמה גלגולים, מתוך ארבע קושיות שלנו רק שתיים מופיעות במשנה. אחת הורדנו של כבשר כבשר הצליב של הקומושל, שניים נולדו במקומו, כמובן. עניין ההגבלה ועניין המאור כבר לנו נראים טיפה מוזר ומסובים, הם כל הלילות היו מסובים. מסובים זה יושבים בסעודה, יש משנה במסכת ברכות. אם ישבו לאכול בנפרד, אז הם מברכים כל אחד בנפרד, אבל אם הם סבו, חייבים לזמן, זה לא עולה לסדר. המילה סבו היא לשבת לסעודה, יש לזה מילה בעברית שזה להסב. כל אופן זה הקושיות שלפנינו. טוב, הקטע הבא, אני פה כבר צריך להביא לכם מקורות שאינם לפנינו, וזה מחלוקת רבו שמואל. רבו שמואל, דור ראשון לאמוראי בבל, אנחנו קוראים להם. רב היה בבלי, עלה לארץ, היה צעיר עם דודו הגדול, רבי חייא קמייתא, ולאחר מכן הוא נשלח לבבל, לגרעין תורני, להקים ישיבה בנהרדה.
הגיע לנהרדה, ומה גילה שם? ישיבה. ישיבה, כן. באים לאיזה עיירת להציל אותם, והם גלים שם יהודים טובים, מקיימים מצוות, לומדים תורה. הוא היה שם קצת זמן, ואחר כך עבר למקור אחר לסורה, וכמשם שיבה, שהייתה מאז תקופת רב, עד סוף תקופת הגאונים, בית רבנו בבבל. אני חושב שמישהו הייתה שם זמן דומה לשני בתי המקדש יחד. ושמואל, אנחנו קוראים לו דור ראשון לבבל, ולאמורי בבל. אבל אחד האמוראים שמאתגרים לנו את המספר של הדורות, זה האמורא שאנחנו מכנים אותו על שם בנו הגדול, אבו עד שמואל. אגב, שמואל מלא היה אבא, בר, אבא. קראו לו אבא? ולא אבא, קראו אבא. אז אם שמואל הוא דור ראשון, איזה דור הוא אבא שלו? אנחנו פשוט התחלנו את המספור בזמן שרב ירד לבבל, למרות שכבר הייתה תורה קיימת בבבל. אז רב ושמואל, שני המורים הגדולים האלה נחלקו, והבאתי פה בהגדה בהוצאה שלי, ליד עבד אבינו, זה מתחיל בגנות ושמואל. כי כתוב שם גמרא, מה אם מתחיל בגנות? זה מתחיל שם מרב. רב אמר, מתחילה עובדי העבודה זרה יובתנו, ושמואל אמר, עבדים היינו. זאת אומרת שגם רב וגם שמואל, יש להם מוסר. אני הצעתי לפניכם, שמתחיל בגנות ובשבח, זה... לספר את האגדה, את הסיפור, בצורה כזה, כזאת שתתחיל בגנות. יש עוד הציעו שהרמי עובד אבי עצמו זה מתחיל בגנות ומסיים בשחר. בכל אופן רב ושמואל, הם מביאים נוסחים. ולא רק שהם מביאים נוסחים, הם לא מביאים את כל הנוסח, הם מביאים את ההתחלה שלו. זה אומר שזה היה נוסח מוכר אצלהם. אז שיש מחלוקת על נוסח, מה אנחנו עושים בדרך כלל? יש מחלוקת בגמרא על נוסח, כמו ברכת התורה, כמו במודים זה רבנן, מדהים? מה אנחנו עושים? אומרים, כן, אומרים, לפיכך למרון לתרווהו, לפיכך למרון לכולו, אנחנו אומרים את הנוסחים, אנחנו משמרים, משמרים נוסחים. אז אנחנו אומרים את שניהם. איך שמואל הבין, עכשיו תעשו עבודה קשה, תדפדפו, איך הבין שמואל את המתחיל בגנות? מהי הגנות? עבדים אין לפרום אצלם. איך רב הבין את המתחיל בגנות? תחילה עבודה עזר אותנו. מה הגנות לפי רב? מפתיע. העניין תיאולוגי, הרוחני, הרי לפני שהיינו קרובים לקדוש ברוך הוא, היינו רחוקים מהקדוש ברוך הוא. מה פשט המשנה מתחיל בגנות ומסיים בשבח? נכון, זה מאוד נראה שזה שיצאנו ממצרים, אז הגנות זה שהיינו עבדים במצרים. אבל רב מציע פה משהו מרחיק לכת. אני עוד שנייה אשאל את השאלה למה רב דורש כל כך את העניין, אבל בואו נכתוב, אז שלוש זה עבדים היינו. הרב, זה שתי גישות שונות במה הגאולה במציאת מצרים. נכון, אבל אתה בצד השני, אני בא עם הצד הראשון. עוד שנייה אני רוצה לדבר עם שמואל, על שמואל, על הרב, אבל אני חושב ששמואל הוא לא חידש פה חידוש גדול. אמר דבר נורא פשוט, נכון? עבדים היינו. אז בואו, לא, לפני הארבע, עבדים היינו, רק תשימו לב, הקטע הבא, מעשה ברבי אליעזר. הקטע הזה אני לא כותב עליו מספר. למה? הוא המשך. למה הוא המשך? המשפט הקודם היה, וכל, אפילו כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו ריקו מצווה, אני מספר מצוות, כולם הרבה, הרי זה משבח. מעשה ב... ואיך זה מוכיח? הם גם היו חכמים, וגם היו זקנים, וגם היו מבנים, וגם הרבו מאוד לספר ביציאת מצרים. זה ממש מוכיח, בדיוק. אני אגיד לכם יותר מזה, זה כל כך מוכיח. שיש לכם הוכחות כאלה טובות, מה זה אומר? שבנו את המשפט הקודם לפי ההוכחה. ככה זה בדרך כלל עובד, זה לא... אלא, הכיר שמואל, לא יודע, בא על המשפט הזה את המעשה, ואמר את המשפט הזה, עד שבאו תלמידיהם ואמרו להם, רבותינו, הגיע הזמן זה שחרית, תשמע, זה מבוא. כל קטע פה, אפשר ללמוד אותו בעיון, והיו שנים שעשיתי את זה, השנה כבר לא נספיק, אבל זה מבוא, מעכשיו אתם יכולים ללמוד. אמר רבי אלעזר בן עזריה, אמר רבי אלעזר בן עזריה, הרי נקיבן 70 שנה, על מה הוא מדבר? כן, הוא אומר, למה אנחנו מספרים יציאת מצרים ולילות? הרי אין את זה, לא זכית, הוא מעיר על זה הערה. אני אומר בסוגריים שהקטע הזה מופיע לנו במשנה, מילה במילה, המשנה האחרונה בפרק ראשון בברכות, ושם זה נאמר בהקשר אחר לגמרי, שם זה לא נאמר במצווה הזאת, אלא במצווה אחרת. איזה מצווה? מצוות קריאת שמע, מה הקשר עם קריאת שמע ליציאת מצרים? יש מצווה
יש מצווה בכל יום. מצווה בכל יום לזכור את יציאת מצרים, אז הבדל בין המצווה הזאת, אבל המצווה שלו לסדר, לא ניכנס עכשיו, אבל ההגדה פה דורשת את המשנה הזאת, וזה נדרש עוד יותר עמוק על, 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 על יציאת מצרים, על, על, על לילה ויום מול גלות וגאולה, לא ניכנס, רק שזה עדיין קטע מההגדה של שמואל. מה עכשיו? מה זה ברוך המקום ברוך הוא? שהאגדות שלא מסודרות לו, ונראה שיהיו ברוך המקום ברוך הוא, זה המשך של המשפט הקודם, אבל לא. ארבע פה זה מדרש ארבעת הבנים. בסדר? זה מדרש מאוד יפה, לוקח את, הזכרנו קודם, יש ארבע מקומות שבהם שלוש ביציאת מצרים ועוד אחד בדברים, לוקח את כל הפסוקים האלה ודורש אותם ואומר, למה התורה ארבע פעמים מתייחסת לבן ששואל? עונה המדרש, תורה מדהימה, זו שאלה על דרך הפשט, על חזרה, וזו תשובה חינוכית, כי יש ארבעה סוגים של בנים של שואל. באמת מדרש מדהים, והוא ככל הנראה נאמר על שולחן הסדר. כי הוא לא אמרתי אלא בשעה שיש מצב פסח מצב המרוא במקום היום, מונחים לפניך. בסוף הזה, וגם יכול מראש חודש, יש אגדות שמתחילים שם קטע חדש. זה ממש המשך של המדרש של הפסוק של הנאוד הראשון. בסדר, ברור שיש מצב המרוא, מונחים לפניך. יפה מאוד, ופה סוף מדרש ארבעת הבנים, עכשיו צריך ללמוד אותו. אני עובר הלאה, רק אני עובר על מבנה הגדה ולא לתוכן הגדה. מה הקטע הבא אמרנו? מתחילה עובדי עבודה זרה, לעזר של רב. בוא נכתוב כאן, זה מתחיל בגנות בשמואל. פה זה בגנות דבר. כן, אין לנו זמן, אבל אני לא יכול בלי. אז אמרנו קודם, מה רב מרוויח? את הגאולה התיאולוגית. מה זה? הגאולה התיאולוגית, הרוחנית, מהעבודה זרה. הוא מרוויח הרבה דברים, אבל בין היתר, הבן של שמואל יכול לשאול אותו שאלה מאוד טובה. עבדים אותו פה למצרים. ואצלנו השם משם. ואיפה אנחנו עכשיו? בבבל? הגלות? הבן של רב לא יכול לשאול אותו את זה. נכון? כי רב אומר, מתחילה עבודה עבודה עזור אותנו, ועכשיו קבענו, כל אומרת טוב, אז מה הבן שלו יגיד? אבא, אבל אנחנו בגלות, ויגיד לו, אז מה? אבל הגאולה היא לא אם אנחנו במצרים, אלא אם אנחנו קרובים לקדוש ברוך הוא. והנה רמז, המשך, אני אפילו לא כזאת, זה אותו קטע חדש, למרות שבאגדות זה כתוב בגדול ובעמוד חדש, וכל אחד כמנהגו מגלים, מרימים את הכוס, מכסים המצות. והיא שעמדה לאבותינו ולנו. מעמד? כמובן? ברוך שומר הבטחתו מקודם. הבטחה. שלא אחד בלבד עמד עלינו ותחתנו, אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו בכל דור. וזה בכל דור ודור. פעמיים מופיע לנו בהגדה. ראינו במשנה. איפה ראינו במשנה? בכל דור ודור חייב אדם. לראות את עצמו, כאילו יצא ממצרים. שזה מה שהפריע לרב, שבכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו, יצא ממצרים. ואיך יכול לראות את עצמו יצא ממצרים, יהיו בבבל. אז אומר רב? זה לא קשור לצד. ובכל דור ודור הקדוש ברוך הוא. אתה יודע? אנחנו לא חוגגים את יציאת מצרים ההיסטורית, אלא חוגגים את זה שהקדוש ברוך הוא איתנו בכל דור ודור. זה אחת מהמחלוקות בין רב ושמואל, וזה לא דווקא רב ושמואל, זה רב ושמואל כמייצגים את המחלוקת הזאת. יפה. מה הקטע הבא? מה זה? הקטע שמתחיל בצום למד זה מדרש ארמי עובד. קטע ארוך מאוד. פשוט תראי פסוק, דרשה, פסוק, דרשה, פסוק, דרשה, פסוק, דרשה. בכל דרשה, כל מילה ומילה בפסוק הוא דורש. הוא רק מתחיל, הפוך, הוא מתחיל עם הדרשה לפסוק הראשון. בכל מקום הוא מביא קודם את הפסוק, חוץ מהפסוק הראשון שהוא מביא קודם את הדרשה הראשונה, אחר כך הוא יביא את הדרשות. כן, צאו ולמד מה ביקש לבן הארמי לעשות ליעקב אבינו. זה מדרש על המילים, ארמי עובד אבי. בסדר?
אבל אחר כך מביא, דורש את המילים, וירד מצרים, והיה גרושם, אתם אומרים, ובאת את זה מסודר בדף, אחר כך מביא את הפסוק השני, והפסוק השלישי, וניצק על השם לקמתנו, והפסוק הרביעי, ויצאנו השם לקמתנו מצם, זהו. הבאתי את ההגדה הרגילה של הדפוסים, בלי הפסוק החמישי. מתנצל, כן? זאת ההגדה שלפנינו, ואנחנו לא עושים מה שאמרה המשנה, ולא קוראים, ולא דורשים עד שיגמור כל הפרשה. המדרש פה בסופו, המילים מסתיימות בזרוע חדשה ובאותות ובמופתים. על אותות ומופתים יש שתי דרשות. אחת, מופתים זה המטה ובאותות ומופתים ומופתים זה אדם. דבר אחר, ביד חזקה, זה מה נטויה, זה פשוט מספר. ואלו 10 המכות. זה המדרש של הפסוק הרביעי. ואז מדרש 10 המכות, אני לא יודע אם זה מדרש לפני עצמו, זה המשך של מדרש ארמי עובד אבי, הוא משושר לסוף מדרש ארמי עובד אבי. אנחנו מקבלים פה עוד מדרש 10 המכות. 10 המכות. בסדר, ואז כמה מכות יש, זה משושר כולו למדרש הזה. עד רבי עקיבא. טוב, הקטע הבא. כמה מעלותות. והוא ממשיך על אחת כמה וכמה, זה המשך לגמרי. פיוט נאי, כנראה קדום מאוד, קשיר ליציאת מצרים. למה הוא נאמר דווקא פה, אני לא כל כך יודע. בהגדת המקדש מציע הרב אריאל, יועזר אריאל, ש המדרש הזה, הפיוט הזה נאמר, הוא מנסה להביא לזה כמה ראיות בזמן הבאת הביקורים. ואז זה קשור לארמי עובד אבי המקורי. אני לא יודע, יכול להיות, יש שם קשר, לא מצאתי קשרים אחרים, אז אני אומר פה דבר בשמו. הלאה, הקטע הבא. רבן גמליאל, פסק מצא ומורור. בואו כבר נרוץ, למה נרוץ הקורא? בואו, הקטע הבא. יש לי פה שעון חול, לא מעניין אותי השעה, אלא רק כמה זמן אנחנו מדברים. מצבנו בסדר. הקטע הבא בכל דבר בדור חייב אדם לראות את עצמו. קטע שחר. תחילת ה... לפי מי אנחנו פוסקים? עד איך אנחנו אומרים? תסתכלו עכשיו במשנה. כן, לא הפתעה. אבל תראו את ההבדל. לפי בית שמיים אומרים? רק. הללו עבדי השם. ולפי בית הלל? בצאת ישראל ממצרים. איך יכול להיות שלא אומרים בצאת ישראל ממצרים? אבל זה העיקר, הלל המצרי, הלל המצרי. זה בשביל זה אומרים הלל. בצאת ישראל ממצרים. איך יכול להיות שלפי בית שמיים לא אומרים בצאת ישראל ממצרים? דבר ראשון, כן אומרים. למה? כי זה עד אחד הוא אומר עכשיו. כוס רביעי גומר עליו את ההלל. חכו חכו. אבל מתחילים אותו עוד במגיד, לפני המוכן מתחילים, אולי לפני אכילת הפסח, זה מחלוקת גדולה, מתי הם אכלו את הפסח? אם לפני כוס שנייה או אחרי כוס שנייה, לא נעסוק בעכשיו. גם לפי בית שמאי אומרים את זה, אני לא רוצה להגיד שוב. אבל שימו לב, לפי בית שמאי, מה הקשר לפסח? מה זה? במזמור הזה, מה הקשר לפסח? הם עובדי השם. זאת אומרת, לפי בית שמאי, מה צריך להגיד בתחילת ההלל? שאנחנו עובדי השם. ולפי בית הלל, שיצא ממצרים, וזה מזכיר מאוד את מחלוקת רב ושמואל. לכן אמרתי שאולי רב ושמואל פה הם רק המייצגים, ולא הם בעלי המחלוקת, כי המחלוקת הזאת אולי עוד דוגמה לגמרי, ואולי את היציאה מסיפור יציאת מצרים לסיפור החירות הגדול, אולי כבר בית שמאי עושים. דורות לפני רב ושמואל. רב ושמואל כבר בתחילת אמוראי בבל, ואנחנו מדברים פה עוד לפני החורבן על בית הלל ובית שמאי. אולי. אז זה
הלב שענן. אין לי פה את הלפיכה. כן, בין בכל דבר ובין הלב, יש פה. עשר, זה לפיכך. כן? אני לא שמתי לב כי יש שם את הריבוע הזה בדף, אבל אתם רואים? אולי גם לא את אבותינו, אולי זה לא לגמרי חלק מבכל דור ודור, אבל זה לא מופיע במשנה, אלא בגמרא בדברי רבא, אז אפילו אני פה שורה. ואותנו יוצאים לשם, זה מתחיל במילים לא את אבותינו. זה תוספת של רבא בגמרא, צריך לומר, ואותנו יוצאים משם. זה פשוט פסוק נפרד, יש פה כמה וכמה פסוקים שמספרים ביציאת מצרים, חוץ מהפסוקים הידועים של הרמב"ם ודוד, יש עוד פסוקים של ביציאת מצרים שמשוקעים בהגדה, יכול להיות שהם מביאים מדרשים שדרשו לא ברמב"ם ודוד, או לא רק ברמב"ם ודוד, בטח שלא נספיק את זה עכשיו. והסיום, הגענו, מה עכשיו האחרון? ברכת הגאולה. חותמים או לא חותמים? מי שהיה במתח. חותמים, בטח חותמים. איך אפשר לחתום בגאולה, אנחנו בגלות? הציל אותנו רבי עקיבא, אנחנו אומרים את הנוסח של רבי עקיבא. קשה לנו לשחזר מהנוסח קודם, אבל כנראה הודו על הפסחים ועל הזבחים, ואנחנו מתפללים לפסחים ולזבחים. אנחנו אומרים את הנוסח הגלותי, המתוקן, שהוא עתיק יומין, כן, אמר אותו כבר רבי עקיבא, זה לא נוסח. מה שמיוחד פה זה שהנוסח הקדום הוא קדום מאוד מאוד. אין לנו את זה הרבה. 18 ברכות זה התקין שמעון הפקולי לפני רבן גאוניל ביבנה, אומרת, הברייתא שהופיעה בגמרא. הנוסחים שלנו הם בדרך כלל נוסחים שתוקנו לפי המצב שלנו. אבל בהגדה של פסח היה נוסח שעוד היה בזמן בית המקדש. הנוסח הזה פה מתחלף במהלך המשנה. אז זהו, וסיימנו, סיימנו את המגיד, בואו נדע שאני לוקח לכולם פה ברגף. עכשיו קחו לפניכם את המשנה בחזרה. ובואו, מה שלא עשיתי, תעשו עכשיו. איך המשנה מתחילה? מה נשתנה? נשתנה, אולי יש לי פה איזה... המשנה, השחור זה האגדה, האדום זה המשנה. המשנה מתחילה במה נשתנה. מה הנוסח אחר כך במשנה? לא. מתחיל בגנות, נוסעים בשבח, נכון? לפי דעתו שבא להביא ולמדו, טוב, פה אין לה משנה מה לעשות, אבל המשנה אחר כך אומרת, מתחיל בגנות, נוסעים בשבח. ומתחיל בגנות, אין לנו את המילים מתחיל בגנות, אבל מתחיל בגנות יש מחלוקת, רב ושמואל, אם זה זה או זה זה. בסדר, אנחנו אומרים גם וגם. זה מתחיל בגנות הראשון וזה מתחיל בגנות השני. יש לנו באמצע תמידה שבת, אבל. הלאה, מה יש לנו הלאה במשנה? ודורש מהרמי עובד אבי, הקטע השלישי במשנה, הוא הקטע הזה. מדרש עשרת המכות, אולי הוא המשך של זה, אולי הוא מדרש נוסף שהביאו. איך ממשיכה המשנה? נכון, מיד אחרי, יד שיגמור כל הפרשה כולה, רבן גמליאל אומר, כל שלא אמר דברים אלו, אז השמונה בדף שלנו, זה הארבע במשנה. איך ממשיכה המשנה אחר כך? בכל דור ודור, והקטע הבא. איך המשנה ממשיכה אחר כך? פה זה אחד לאחד, כי זה ארוך, אז לא שמנו לב, אבל פה זה פשוט אנחנו אומרים את המשנה. ואחרי הלפיכך, מה כתוב במשנה? עד אחד, הוא אומר, אנחנו אומרים את הנוסח של הפיכך, ואחר כך אנחנו אומרים את ההלל לפי בית הלל. ואחר כך במשנה, וחותם בגאולה, רבי טרפונו חותם, רבי עקיבא, עם הנוסח שלו, שאנחנו אומרים את הנוסח של רבי עקיבא. אז בסדר, אז השלד שלנו של המשנה הוא לגמרי לגמרי נכון, ואם אנחנו מתחילים, מרבן גמליאל, אנחנו פשוט רואים שהעתיקו את כל המשנה אל האגדה. החלק הזה גם בעצם העתיקו, אבל היה פה קצת יותר קשה להעתיק. במיוחד, כי המשנה לא הביאה טקסטים. היא הביאה הוראות למספר. במה נשתנה זה גבולי,
כן? כי המשנה כן הביאה נוסח, אבל היא לא הביאה את הנוסח לכל עם ישראל. הביאה את הנוסח במקרה ש, שאין דעת בבן. אם יש דעת בבן, אנחנו רוצים בן שיגיד משהו. מתחיל בגנות מופזיים בשבח, קשה להאמין שבהגדה זה היה הנוסח. ואם זה הנוסח, המשנה הייתה אומרת לנו את הנוסח, או לפחות את ההתחלה של הנוסח. אבל כנראה בדור מוקדם, אגב רב, עושה את זה בכמה וכמה פעמים. המפורסם ביותר זה מלכויות זכונות ושפרות. יש לנו במשנה, ויותר מזה בתוספתא, ומופיע בגמרא, בהוראות, הוראות למספר. איך להתחיל, איך מה לומר במלכויות זכונות שפרות. כמה פסוקים להגיד, מאיפה לקחת אותם, איזה פסוקים להגיד, איזה פסוקים לא להגיד, מה לעשות עם תקיעת הדיבורנותה, מה לעשות עם פסוק שמביא לי גם מלכויות וגם זכונות. נותנים הוראות, למה נותנים לי הוראות? תגיד את הנוסח. לא היה להם נוסח. הכל היה הוראות למתפלל. אבל מי שכותב את הנוסח, כנראה שלנו, לפי תוספות שלנו, כנראה צדק, זה רב. הגמרא בכמה מקומות מצטטת, שני מקומות, מצטטת מהמלכויות זכונות שפרות שלנו, וקורא לזה תקיעתא דבי רב. אז זה מה שרב עשה, הוא לקח את ההוראות וכתב תפילות. עשה תורותיו תפילות. וכנראה כשם שהוא כותב את תקיעתא דבי רב מלכויות זכונות שפרות, הוא גם כותב נוסח של ההגדה. ואז בשמואל יש נוסח אלטרנטיבי. אבל מתחיל בגנות, אולי לא הייתה כוונה לנוסח. אבל כתבו לנו פה נוסח שמתחיל בדיוק, נוסח משבח. אבל זה גם ההמשך, דורש הרב יואב ודוד, לא רוצים שאנחנו נקרא דרשה קדומה. מה רוצים שנעשה? שנדרוש, אבל סתם אדם מישראל, מאיפה הוא ידע ללמוד פסוקים? אז מה הביאו לנו? הביאו לנו דרשה שנקרא דרשה במקום לדרוש. רבן גמליאל אנחנו בסדר. כי רבן גמליאל אומר שצריך להגיד. אז אמרנו. רבן גמליאל מפחד שלא נגיד כלום, שרק נאכל את הפסח. אנחנו אומרים המון, אבל בין היתר אנחנו אומרים גם את פסח, פסח מצה ומרור. טוב, בכל דור ודור זה באמת קיצוני מאוד. מקום שני אחרי השתה אחרי השנה הבאה בארץ ישראל. מה זה בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים? זה הוראה למספר. ומה אנחנו עושים עם זה? אנחנו קוראים גם את זה. אבל לפחות שאת זה אנחנו קוראים כאילו יצא ממצרים, לא יודע. זה באמת טיפה קיצוני לקרוא את זה, במקום לראות את עצמי במקום ליוצא ממצרים. אז אני, איך אפשר? איך ההלכה יכולה להפוך אותך ליוצא ממצרים? אפשר לקוות שאם תגיד את המשפט הזה בכל שנה, במשפט הזה שקבור על השנה של ישראל, אז לפחות גם תראה את עצמך. כאילו יצאת ממצרים. מפורסם רבי ישראל מסלן שבא אליו יהודי, אמרנו, יש לו 5 דקות ביום, ללמוד, מה נלמד? אז אמרנו, תלמד מוסר. אחרי שאנחנו אומרים את המדף, מה הפתרון של המוסר? נורא חשוב לנו תורת המוסר, שילמד א' ושילמד הלכה. הוא אמר להם, אם הוא כל יום ילמד 5 דקות מוסר, אז הוא יגלה שיש לו ביום הרבה יותר מ5 דקות ללמוד. אז אולי זה גם משהו כזה, תגידו לפיכך לפיכך כל שנה, עד שבסוף אולי. בכל דור ודור אדם יראה את עצמו כאילו יצא ממצרים. תראו, זה שרד באמת. אם היום את זה בתור הוראה, לא יודע אם זה היה שורד כל... בכל דור ודור. טוב, לפיכך, לא לפיכך, בכל דור ודור. לפיכך אמרנו, זה פיוט שאנחנו אומרים אותו ונועד לפיוט שיגיד אותו כמעבר בין הסיפור יציאת מצרים, שסיפרנו, אני מקווה. אמרנו המון דברים, מקווה שבתוכם גם היה את הסיפור. היה את הסיפור, שלא שמנו לב שסיפרנו, ואנחנו רוצים להעלל. אז אנחנו אומרים, לפיכך, בגלל שיצאנו ממצרים, אז אנחנו מהללים. את ההלל כמובן שזה לא שירה חדשה, שירת עתיקת יומין. כל העיקרון בהלל, שאנחנו אומרים את ההלל במילותיו של ההלל, זה חשוב בכל החגים. ובסוף אנחנו חותמים בגאולה בעקבות רבי עקיבא, שזה גאולה לירושלים. זה השלד של ההגדה. כך בנויה ההגדה שלנו. עתיקת יומין, מימי המשנה, תרגמו אותה לנוסח המוראים ראשונים. וזה היה שיר מבוא, וידע זה גמור. עכשיו, אפשר לפתוח הגדות וללמוד אותה בסדר. עד כאן.